יודע כמה זה חשוב לאוהדים שלנו, אבל זה לא פחות חשוב לחדר הלבשה שלנו ולצוות ולכל מי ש... ולמשרדים וכל מי שחי את מכבי תל אביב. וזה משהו שאנחנו רוצים להביא לאוהדים שלנו ולנו כל משחק דרבי, ואני שמח גם שהבאנו את זה כמו שצריך. אני כמוך אוהב דרבי. אוהב דרבי, אוהב דרבי, אוהב לנצח דרבי יותר נכון. ואני גאה באמת בכל השחקנים. עשינו משחק היום של גברים, היינו דומיננטים ושלטנו במשחק מהרגע הראשון עד הרגע האחרון, ניצחנו בצדק, ניצחנו בתוצאה מרשימה, לא קיבלנו גול. אני חושב שכל אוהד מכבי יכול ללכת לישון גאה היום ולקום מחר בבוקר גאה. אני אוהב את טיילון, הוא כמו אחי הקטן. אני באמת לא מסתכל היום במיוחד, אבל אני באמת לא מסתכל על מי נותן גול או מי מבשל. אני מסתכל על זה בתור קבוצה שאנחנו צריכים לבוא ולעשות את העבודה שלנו, והיום עשינו את העבודה. זה לא משנה אם אילון הבקיע או אני הבקעתי או טיבי הבקיע. בתור קבוצה בסופו של דבר זה לא משנה מי נותן את הגולים, זה משנה כמה גולים אתה נותן וכמה גולים אתה לא סופג. ועשינו את זה היום על הצד הטוב ביותר, וזה מה שחשוב. ברור שאני שמח בשביל אילון, והלוואי שיבקיע כל משחק, ובסופו של דבר הוא יותר העתיד של מכבי ממני. ואני בטוח שהוא ישחק מצוין העונה. הכדורגל גוסס בלי הקהל, ברור שכל שחקן מסתכל על זה בראייה צרה ובצורה מאוד אינטרסנטית, כי הוא מתגעגע לקהל שלו. אני יכול להגיד לך אפילו שאני מתגעגע לקהל של הפועל היום במגרש, פשוט מתגעגע לזה שיש קהל. תחשוב על ניצחון כזה 4-0 עם קהל או בלי קהל. אז באמת אני מקווה שחיסון או לא יודע מה, או שנצא מהדבר הזה, ובאמת בדרבי הבא כבר בתקווה שיהיה כבר קל.